ערב טוב לכם. אתם על ערב ערב, אני סולימן מסעודה. האלימות בחברה הערבית שוברת שיאים אחרי סוף שבוע מדמם במיוחד, שבו נרצחו 4 אנשים, האחרון שבהם אמש. בנרצחים, סוכן משטרתי לשעבר, ועוד אחד שנרצח במרחק של מטרים ספורים מנקודת המשטרה בלוד. מיד יהיה איתנו דובר המשטרה. בעוד 72 שעות, נשיא ארצות הברית ביידן יגיע לביקור ראשון והיסטורי בישראל. נעדכן אתכם בהערכות המסיבית של המשטרה לקראת הביקור, נדווח על מפת החסימות הצפויה ועל האופן שבו ראש הממשלה לפיד צפוי לקבל את פניו של ביידן. וגם חדשות טובות, הסוף לביטולי הטיסות. לאחר שבחודשיים האחרונים בוטלו כ-150 טיסות של אלעל, הנהלת החברה הגיעה לסיכום עם הטייסים. מיד נהיה עם הפרטים המלאים. וגם הסוף העצוב של גרית הדבש, לאחר שלא נצפתה בישראל במשך שנים ארוכות, אתמול התגלתה גופתה של גרית נדירה שנדרסה בכביש הערבה. מיד נשוחח עם פקח רשות הטבע והגנים שמצא אותה בשטח. אבל לפני הכל, הבחירות שעוד רחוקות, כמעט 4 חודשים, אבל היום אנחנו מתבשרים על איחוד אפשרי. ראשון, בגוש רק לא ביבי. מיכאל שמש, כתבנו הפוליטי, אתה חשפת עוד באפריל את המגעים עם השניים, שר חיש בתוקף. מה השתנה, מיכאל? השתנה דבר אחד, שהיום הצדדים הללו לא מכחישים, והם על סף סיכום על ריצה משותפת, גדעון סער ובני גנץ. כפי שאמרת, סולימן, אנחנו בחודש אפריל פרסמנו את הדבר הזה לראשונה. אני חייב להגיד לך שאז קיבלנו מתקפת הכחשות, בעיקר מהצד של גדעון סער, שטען בתוקף ובנחרצות שאין דבר כזה, ומה שנקרא לא דובים ולא זבובים מבחינתו, תקווה חדשה תרוץ לבד. זה לא רק אז, מיכאל, אתה יודע, אין רעיון שלא היו בו סער. נכון. כל חברי הכנסת של תקווה חדשה, הם אמרו, נכון. תקווה חדשה תרוץ לבד. ואכן מאז הרעיון הזה עלה בפרסומים שונים, בערוצים שונים, בחודשים האחרונים, וכל הפרסומים הללו זכו להכחשות. אני רוצה להקריא לך את ההכחשה שאנחנו קיבלנו בכאן חדשות מיד אחרי הפרסום במהדורה. כך אמרו לנו בתקווה חדשה, כשיהיו בחירות, תקווה חדשה תרוץ באופן עצמאי. ממש במילים האלה כתבו את התגובה בתקווה חדשה, אין שחר לפרסום. זאת הייתה התגובה של מפלגת תקווה חדשה. אני לא מכיר סולימן הכחשה יותר מובהקת מהדבר הזה. גדעון סער עלה, התראיין בכאן רשת ב', אמר דברים נחרצים וברורים, אמר שאין שום התכנות ושום סיכוי לחיבוק הזה, כשברקע הרבה מאוד גם מתקפות של אנשי תקווה חדשה. מיכאל, בוא נדבר על אנשי תקווה חדשה. איך תיראה הרשימה הזאת? לסער יש חברי כנסת 7 במספר, נראה לי. מה קורה איתם? אז תראה, בוא נגיד קודם כל על העסקה הזאת. העסקה הזאת אמורה להשתלם לכאורה לשני הצדדים. גנץ רוצה להיות ראש ממשלה אחרי הבחירות. בשביל זה הוא חייב להתחזק טיפה. הוא חייב לנסות לסחוף עוד קצת קולות. את אייזנקוט הוא לא מצליח בשלב הזה להביא, והוא מקווה שמהלך כזה עם גדעון סער יביא בהמשך את אייזנקוט ויאפשר לו להיות אולי אפילו הרשימה השנייה בגודלה. ואם לא השנייה, אז מספר דו-ספרתי של מנדטים גם יכול להיות דבר חיובי. Okay. ולכן זאת עסקה משתלמת. גדעון סער על סף אחוז החסימה, קרוב להיעלם מהמפה הפוליטית. מבחינתו, הדבר הזה הוא גלגל הצלה. אז כך שאפשר לומר שהאירוע הזה משתלם לשני הצדדים. מבחינת הרשימה צפוי להיראות כך, במקום הראשון בני גנץ, אחריו מיד גדעון סער, את המקום השלישי שומרים לגדי אייזנקוט, וגם המקומות החמישי והשביעי שמורים לאנשי תקווה חדשה. מיכאל, לסערים. זה משתלם לגנץ וסער, אבל בוא, יש את הנדל בחוץ, האוזר, שרן השכל שהיא מקורבת לסער, מה קורה איתם? נכון, יש גם מי שמשלמים את המחיר מטבע הדברים במהלכים חיבורים מהסוג הזה, ואני רוצה להגיד לך שבסיפור הזה שר וגנץ לא מזילים דימה, שניהם חיכו להזדמנות להיפטר מהצמד יועז הנדל וצביקה האוזר. גנץ רוכש להם איבה ושנאה גדולים מאוד על כך שהם בגדו בו כבר בסיבוב הקודם, כשהם היו ראשונים לנטוש את הספינה הרעועה של כחול לבן. אני מזכיר לך אז בהתפרקות הממשלה כשהם עזבו אותו ביום אחד בהיר וחברו לגדעון סער. מבחינת גנץ יש כאן מחיר שהצמד הזה היה צריך לשלם, וגם גדעון סער לא רווה נחת ממש מהחיבור עם יועז הנדל. כך שאני מניח שהוא לא מזיל דימה. בכל אופן, ההודעה הרשמית עדיין לא יצאה, אנחנו מצפים להתפתחות כבר היום,
אבל יכול מאוד להיות, אתה יודע, טבעם של מסעים ומתנים, שהדבר הזה יידחה בעוד מספר ימים. מיכאל, תישאר איתנו, אנחנו רוצים לצרף את שמואל רוזנר, פרשן כאן חדשות ואתר המדד. שמואל, הראינו כאן לפני שבוע סקר עם גנץ, עם שר, שלושתם מגיעים ל-13 מנדטים עם מתן כהנה. עזוב רוזנר את מספר המנדטים שהם יקבלו, ברור שזה ישתנה. איך זה משפיע על הגושים? זה הדבר הכי חשוב, לא? תראה, השאלה הגדולה זה האם הבחירות האלה הן בחירות של אנשים שרוצים את נתניהו או לא רוצים את נתניהו, או שיש גם גוש גדול, מספיק גדול באמצע של אנשים שאומרים, אנחנו לא רוצים את נתניהו, אבל לוקחים בחשבון את האפשרות שאולי נשב עם נתניהו. אגב, בחבירה בין גנץ לבין גדעון סער, זאת בעיניי גם השאלה המרכזית שתעמוד על הפרק. כלומר, באיזשהו רגע שניהם יצטרכו להתייצב מול המצלמות ולתת תשובה קצת יותר קוהרנטית על השאלה, האם זו מפלגה שכן עשויה לשבת בקואליציה עם נתניהו, כפי שנדמה שגנץ נוטה להיות, או לא מוכנה לשבת עם נתניהו, כפי שנדמה ששר נותן להיות. ברור שמתן כהנה שמופיע אצלנו בשלישייה בסקר הזה, כרגע לא על הפרק, מן הסתם בגלל הווטו של החרדים. גם יועז הנדל מוקצה בעיני החרדים, ולכן גם הוא לא כל כך על הפרק. אבל השאלה הגדולה, כן או לא נתניהו, היא השאלה שתעמוד לפתחה של מפלגת גנץ. ואם נחליף את כהנה באייזנקוט, מה קורה? אם נחליף את כהנה באייזנקוט, אז אני חושב שגנץ יכול לפחות להתחיל לשאת עיניים או לחשוב על האפשרות של להיות המפלגה, אם לא השנייה בגודלה, אז השלישית הקרובה בגודלה. שוב, שאלת המפתח היא כמה בוחרים יש שמוכנים לומר, אנחנו לא עם נתניהו, אבל אנחנו גם לא פוסלים את נתניהו. בכל סיבובי הבחירות הקודמים, זה היה בסופו של דבר הקו המפריד, כאשר נפתלי בנט החליט לשבור את המילה שלו בעניין הזה, ולעבור מצד אחד, צד של עם נתניהו לצד של בלי נתניהו, הוא שילם על זה מחיר כבד, והוא היום נאלץ לעזוב את הזירה הפוליטית. השאלה האם המפלגה הזאת כן, שתבוא אבל, ותגיד רוזנר, בוא, לא, אבל רוזנר, בוא, יש בתוך המפלגה כן. את גדעון סער, שהוא הכי רלביסט שיש, הוא הכי לא, רק לא ביבי, אין לו שום כוונה לשבת תחת נתניהו. יש אז, מצב אז, שזה ישתנה? נכון, אז זאת השאלה היא, האם המפלגה תדע לתת תשובה אחידה לשאלת כן או לא נתניהו. אם היא לא תיתן תשובה אחידה לכן או לא נתניהו, אז גורלה כנראה יהיה כגורלה של כחול לבן בסיבוב הקודם קודם קודם, כאשר לפני הבחירות אמרנו לא לנתניהו, ואחרי הבחירות התברר שלפיד אומר לא לנתניהו, גנץ אומר כן לנתניהו, ויכול להיות שהמפלגה הזאת היא מפלגה שתרוץ ביחד ערב הבחירות, אבל נצטרך לקחת בחשבון אפשרות שהיא תתפצל ביום שאחרי הבחירות. טוב. תודה רבה רוזנר. אנחנו רוצים לחזור לכתבנו מיכאל שמש. מיכאל, בוא נדבר על ישיבת הממשלה שנערכה היום, ישיבת ממשלה שנייה, כשראש הממשלה לפיד לא נמצא שם, אבל מי שבלט בהיעדרו הוא החליפי. כן, ראש הממשלה לפיד היה, מי שלא הגיע באמת נפתלי בנט שהבריז לישיבה, אבל סולימן, זה לא רק ההברזה של נפתלי בנט בישיבה השנייה של יאיר לפיד, אני רוצה להראות לך את התמונות מישיבת הממשלה, איך שזה נראה היום, כשבעצם כמחצית משרי הממשלה פשוט נעדרו, או איחרו, לא הגיעו. לפיד מדבר לחצי בלבד מהשרים שנוכחים בחדר, ראשי המפלגות, אנחנו מדברים גם על נפתלי בנט, אבל גם על מרב מיכאלי, וגם על בני גנץ, ואפילו הילד שקד, הנה, זה התמונות שאנחנו אומרים, אפילו הילד שקד לא היו בפתח הישיבה. איפה הם, מיכאל? בדברים. אז תראה, אני שוחחתי קצת עם אנשים בסביבת לשכת ראש הממשלה, הם לא אהבו בלשון המתה את התמונות הללו, מדובר על אנשים שפשוט רואים את הכיסאות הריקים. זה נראה כמו גיבוש של יש עתיד ועוד כמה שרים ממפלגות אחרות. נכון, האמת שזה באמת היה מחזה מביך, כשבעצם יאיר לפיד יושב שם ומנסה לשדר עסקים כרגיל, בסוף צריך להגיד ראשי המפלגות, הרבה פחות מחויבים לראש הממשלה בתקופה הזאת. מדובר כן. על ממשלת מעבר, סדר היום גם ככה לא עמוס במיוחד, כל אחד עסוק בעניינים הפוליטיים שלו, דיברנו רק עכשיו על המהלך הפוליטי שבני גנץ מנסה לעשות, שאנשים נוספים שותפים לו. בקיצור, הראש של הפוליטיקאים, איך נאמר, לא שם, לא בעבודה, וכך אנחנו מקבלים את התמונות הללו. אני חושב שמי שחושב שסיים את העבודה שלו, אולי נפתלי בנט חושב שהוא אין לו ממש מה לעשות במשרד החליפי, אולי עדיף שפשוט הניח את המפתחות. מחזיק תיק איראן לא נמצא שם כשמדברים על איראן. מיכאל, בוא נדבר על עוד סערה. יוסי ביילין,
איפה זה עומד כרגע? תעשה לנו קצת סיכום בבלגן שהיה שם. כן, תראה, המינוי הזה של יוסי ביילין הגיע היום, היה אמור להגיע לישיבת הממשלה למעשה, ונבלם על ידי ראש הממשלה יאיר לפיד, כן. כשבעצם לפיד יכול היה, אם ממש היה רוצה בכך, להביא את המינוי הזה, לאשר אותו, ולתת מה שנקרא השפלה לנפתלי בנט, ולא רק לנפתלי בנט, אלא לכל אגף הימין של הממשלה. אני חושב שני דברים, סולימן. דבר ראשון, יאיר לפיד לא ממש רצה להיכנס לאימות על מינוי ולא רצה לפתוח קרע בתוך הממשלה, כשגם ככה הכל ממש רגיש ועדין. ועוד דבר אחד, אם כבר לריב על משהו ולצאת לריב ולקטטה, לא לעשות את זה בשביל מפלגת מרץ, או במקרה הזה תמר זנדברג שעמדה מאחורי המינוי הזה. נקודה אחרונה בקצרה, מיכאל, שקד רצה עד הסוף. פחות כך היא אומרת, שרת הפנים, איילת שקד, נמצאת בסיטואציה פוליטית מאוד מאוד מורכבת. היום היא קוראת לעיתונאים בישיבת הממשלה, מדברת איתם על ויזות, על דברים מהסוג הזה, אבל מאחורי הכל מרחף מעל הראש של הסימן שלה פוליטי, כשבסוף השבוע בחלק מהסקרים היא כבר לא עוברת את אחוז החסימה. שקד צריכה לקבל החלטה, כשאנחנו מדברים על ייחודים, כמו הייחוד הזה של גנץ ושר, זה דוחק אותה עוד יותר לפינה. זה מציב אותה בסיטואציה עוד יותר מורכבת. בשלב הזה היא חייבת להגיד שהיא רצה עד הסוף, אבל אתה יודע, דיברנו בתחילת השידור הזה על מילים של פוליטיקאים, כן. ומה שהן שוות, אז אני מציע לקחת את הדברים הללו בערבון מוגבל, כי איילת שקד, אם תראה בעוד כמה סקרים שהיא לא עוברת את אחוז החסימה, להערכתי תפרוש מהמרוץ, ותעדיף לעשות לביתה, בדיוק כפי שראינו את נפתלי בנט עושה. כתבנו הפוליטי מיכאל שמש, תודה רבה לך. תודה, סולימן. ארבעה נרצחים בסוף שבוע אחד, זוהי התזכורת למי שחשב שהפשע בחברה הערבית הולך ודועך, וכל זה קורה בעיצומו של חג הקורבן. הדס גרינברג כתבתנו, זה נראה כמו איבוד שליטה של המשטרה. לגמרי סולימן, לא מעט קורבנות בחג הקורבן שרק התחיל, ארבעה נרצחים ציינת בסוף השבוע הזה. הראשון שבהם פתחי שעין, בן 33, יושב עם חבריו בבית בזרזיר עם עוד ארבעה חברים. הוא תושב תמרה. הוא יושב עם חברים בערב ופשוט מתנקש, נכנס לתוך הבית, יורה בו מטווח קצר והורג אותו. צריך לציין שבמקרה הזה כבר נעצר חשוד. נתקדם על סולימן, אז רג'ב אבו חמד, בן 30, תושב ערערה, מגיע ללוד במקולת שממש סמוכה לנקודת המשטרה במקום, מטרים בודדים מנקודת המשטרה, שני מתנגשים על פי החשד, יורים בו מטווח קצר, מספר רב של כדורים. הם באותו הרגע מתחילים במנוסה, ניסו לחצות לרשות הפלסטינית, אבל המשטרה מצליחים לתפוס אותם ולעצור אותם, את שני החשודים האלו, צריך לציין, תושבי לוד גם כן. ובאמת הקורבנות ממשיכים לספור אותם בסוף השבוע הזה. סאטי גרזוזי, בן 56, הוא נרצח, תושב מעלות תרשיחא, נרצח ברמלה, מוכר כחלפן כספים, מדברים פה ככל הנראה על איזשהו סכסוך בין עבריינים, אבל עדיין לא נעצר חשוד במקרה הזה. והקורבן האחרון בסוף השבוע הזה, נהיד מוסה, בן 60 מלוד, בעבר היה סוכן סמוי של המשטרה, כבר ניסו לחסל אותו לפני כעשור, ב-2009, מי שניסה לחסל אותו אז היו בני משפחתו, שלושה אחיינים שלא ניסו לחסל אותו, הם לא אהבו את העובדה שהוא סוכן משטרתי. כן. נכון לכרגע, עדיין לא נעצרו חשודים במקרה הזה. אבל אם אנחנו מדברים על המספרים, סולימן, 18 נרצחים במגזר הערבי בחודש האחרון, זה מספרים גבוהים מאוד. אם רק נסבר את האוזן, חודש לפני כן נרצחו כן. שבעה, כאמור, כמובן מספר גבוה, אבל רק לקבל את העומדן של העלייה הדרמטית בקרב האלימות במגזר הערבי, זה לא המספרים האגומים שהמשטרה צריכה להתמודד איתה. וכל זה בעיצומו של חג הקורבן. הדס גרינברג, תודה רבה לך על הדברים האלה, ובעניין הזה מצטרף אלינו דובר המשטרה, ניצב משנה אלי לוי. אלי, תודה רבה שבאת הנה. שלום סולימן, תודה. שלום. בוא נדבר על המציאות, אלי. יותר מ-50 נרצחים בחברה הערבית מתחילת השנה. אחד ממעשי הרצח קורה מול נקודת המשטרה בלוד, ממש מטרים משם. מה קורה, אלי? אתה יודע, סולימן, היה חסר לי נתון אחד בדיווח המפורט של הדס.
זה כמות הסיכולים, סיכולי מעשי הרצח שמשטרת ישראל רשמה מאז תחילת שנת 2022, כן. למעלה מ-50 מקרים שבהם שוטרים שלנו, אחרי עבודת מודיעין מאומצת, הצליחו להגיע למחסלים בחלק מהמקומות, בחלק מהמקרים, עם כדור בקנה, רגע לפני החיסול. אני אומר לך באחריות שבחודשים האחרונים, מאז יצא מבצע מסלול בטוח לדרך, אנחנו כן. רשמנו למעלה מ-50 מקרים שבהם סיכלנו מעשי רצח. ועוד נתון אחד מעניין, למעלה מ-60 אלף פריטי אמל"ח, זה המספר. זה נתונים מאוד מרשימים, אלי, אתה יודע, אנחנו זוקפים את זה לזכות המשטרה ולתוכנית. כל אקדח, כל מטען שנתפס הוא סיכול הרצח הבא. זה נכון, זה מאוד מרשים, אלי, ואנחנו גם רואים את התוכנית מסלול בטוח של המשטרה ומשרד הבט"פ, אבל בשטח, במציאות, בחברה הערבית, אלי, פשוט סופרים גופות. בן אדם שיוצא מהבית שלו לא יודע אם הוא חוזר. מה שווה את כל המספרים האלה אם אין לך תחושת ביטחון? אין ספק שמאחורי כל מקרה רצח יש טרגדיה, יש משפחה, יש כפר, יש יישוב, יש קהילה, וגם לנו כואב מאוד כל רצח. אגב, צריך לומר שבכל המקרים שהדס הזכירה כרגע בדיווח שלה, בכולם יש חקירות של היחידות המרכזיות במחוזות בהם הראו מקרי הרצח, ויש לא פעם ולא פעמיים גם התקדמות בחקירה, וגם אנחנו מגיעים לפענוחים. וכשרצח קורה מול תחנת המשטרה, מה זה אומר על הרתיעה של הרוצחים האלה מהמשטרה האלה? אני אומר שלנצח את התופעה הזאת של האלימות בחברה הערבית, האלימות והפשיעה בחברה הערבית, צריך לבוא פה שילוב זרועות מכל גופי האכיפה, ואתה רואה את זה ואתה מכיר את זה מקרוב, כמו שנגעתי במבצע מסלול בטוח. אנחנו בחודשים האחרונים, בשנה וחצי האחרונות, מאז שמפכ"ל המשטרה הרב ניצב יעקב שבתאי נכנס לתפקידו, משלבים זרועות עם כל גופי האכיפה, עם הפקליטות, עם רשות המיסים, עם רשות שוק ההון, עם כל גופי האכיפה ביחד, כדי להביא לסיכול ולהביא למיגור תופעת הפשיעה ברחוב הערבי. רק ברשותך עוד משפט אחד. כן. צריך גם את שילוב הזרועות מצד החברה הערבית, מצד מנהיגי הציבור בחברה הערבית. אני אומר לך באחריות. אתה יודע להסביר לי, אלי, למה... במשך 25 שנה סיכר את החברה הערבית. אתה יודע להסביר לי למה דווקא... ראשי רשויות ברחוב הערבי רוצים משטרה, מבקשים משטרה, ומשתפים פעולה למשטרה למען הציבור. בחודש האחרון, אלי, יש עלייה של 18 נרצחים, כמו שהדס ציינה. אתה יכול להסביר למה העלייה הזאת פתאום? מאיפה מגיעה הקפיצה הזאת? אגב, אין קשר בין מקרה רצח למקרה אחר מכמות מעשי הרצח שהיו בחודש האחרון. אין הסבר לזה, מלבד העובדה שאנחנו ממשיכים לתפוס כלי נשק, ממשיכים להיות גם בהידברות עם הקהילה, ממשיכים לפעול בשטח. אגב, הגשנו כתבי אישום בחודשים האחרונים נגד 29 יעדים מתוך ארגוני הפשיעה ברחוב הערבי, ועוד 250 כתבי אישום נגד מחוללי פשיעה מרכזיים ברחוב הערבי. אנחנו, סולימן, ואתה יודע את זה מצוין, כמי שמסקר הכי מקרוב את הנושא של הרחוב הערבי והפשיעה ברחוב הערבי, אנחנו לא מטטים את המציאות מתחת לשטיח, אנחנו פועלים כדי להפוך את המציאות, ואנחנו רצים למרחקים ארוכים. ואני אומר לך באחריות, בשטח עצמו נעשים דברים שיביאו לשינוי היסטורי בשנים הקרובות, בחודשים הקרובים. זו באמת עבודה קשה ושילוב זרועות של כל אלי, אנחנו... גופי אכיפת החוק ביחד, כן. המשטרה, משרד המשפטים, רשות המיסים, רשות שוק ההון, וגם ראשי הרשויות. אנחנו נחזור אליך בנושא הזה. ממש ביום רביעי הנחת כאן הנשיא ג'ו ביידן, ביקור ראשון בישראל, כשהוא בעצם נשיא ארצות הברית. הוא ישב יומיים בארץ ויבקר ביום שישי במזרח ירושלים. עמיחי שטיין, כתבנו המדיני, יש עכשיו הרבה סימני שאלה סביב הלו"ז של הביקור, לא? נכון. קודם כל נתחיל שהביקור עצמו יתחיל בשעה שמאוד חם להיות בנתב"ג, ולכן ינסו לצמצם את הטקס הזה למינימום. אנחנו מדברים על לחיטה באזור השעה 3 בצהריים, בין 3 ל-4. כן. ולכן לדוגמה את כל הלחיצות עדיין עם השרים מרכזים לתמונה קבוצתית אחת של ביידן עם שרי הממשלה. האירוע בפלמחים, שם הוא היה אמור לראות את מערכות כיפת ברזל ואת מערכת הלייזר, זה עובר מפלמחים, מעתיקים את זה לנתב"ג. כלומר, מרכזים את כל האירוע בעצם של יום רביעי בנתב"ג בשטח, הוא אמור... אנחנו מדברים גם על נשיא מבוגר, עמיחי, כן? יש חשש לבריאותו. נכון, עוד מעט בן 80, זה לא צעיר, לא נשיא צעיר, אז בעצם מנסים לצמצם את האירועים או את מספר הטיסות. הייתה אמורה להיות לו גם פגישה בפתח המכבייה, זה היה אמור להיות ביום חמישי בערב. כן. זה בשלב זה גם כן נמצא בסימן שאלה, עדיין לא ברור האם האירוע הזה יתקיים או לא.
עכשיו, לא ברור אם זה קשור לגיל, או קשור לחום, או קשור לדברים כאלה ואחרים, אבל נראה בשעות האחרונות שיש פה איזה צמצום מסוים של כמות האירועים שאמורה להיות, ונזכיר כמו שאמרת, באמת, הוא כמעט בן 80, טיסה ארוכה מארצות הברית, וזה מגיע אחרי כמה שבועות שהוא היה כבר בחול לא מעט זמן, ולכן מנסים איכשהו לצמצם את האירוע, גם... הוא אמור לנסוע כמובן מישראל לערב הסעודית, זה המשך הביקור. הבוקר במאמר הוא כותב שמדובר בטיסה היסטורית, כי זה פעם ראשונה שטיסה ישירה ממריאה מישראל לערב הסעודית. אולי בזה יעסוק הביקור עמיחי, כן? אנחנו נראה איזשהן החלטות גורליות, משהו דרמטי בהקשר של המזרח התיכון? דרמטי, לא יודע אם הייתי מגזים באמירה, כמובן אנחנו כן נראה איזשהו... כנראה תהליך שקשור לישראל וסעודיה, אנחנו עדיין לא יודעים בדיוק מה היקף או עד כמה זה יהיה באמת דרמטי ומשמעותי. בסופו של דבר נצטרך להמתין אולי אחרי הביקור בערב הסעודית כדי להבין מה בדיוק האמריקנים עושים באירוע הזה, אבל בשלב זה כמובן איראן על הפרק, סעודיה על הפרק, ברית ההגנה האזורית, וכמובן נמליץ לספוט בשידורי כאן 11 לאורך כל אותם ימים, יהיה מעניין. יהיה מאוד מעניין. תודה רבה, עמיחי. וממש בעניין הזה אנחנו רוצים לחזור לאלי לוי, דובר המשטרה. אלי, זה מבצע מאוד מאוד גדול מבחינת המשטרה. 16,000 שוטרים משתתפים במבצע הזה. מה אתה יכול לספר לנו עליו? איך אתם נערכים? נכון מאוד, מבצע מגן כחול 3 יוצא לדרך, סולימן, היום ממש בשעות הצהריים המוקדמות, מפכ"ל המשטרה רב ניצב יעקב שבתאי אישר את תוכניות המבצע הזה, משטרת ישראל יחד עם שירות הביטחון הכללי ועם צה"ל נערכים לקראת הגעתו של נשיא ארצות הברית ג'ו ביידן, כמו כולם במדינת ישראל, גם אנחנו במשטרת ישראל נרגשים מאוד לקראת הגעתו של נשיא ארצות הברית, אתה יודע, פעם הראשונה שנשיא ארצות הברית ביקר בישראל הייתה בשנת 74, ומאז משטרת ישראל, יחד כמובן עם צה"ל ושירות הביטחון הכללי, מלווים את כל הביקורים של נשיא ארצות הברית. ולדבר החשוב שכל אזרחי ישראל מחכים לשמוע, מה הם הפקקים, אלי? נכון מאוד. חסימות גם. אנחנו גם נמצאים בתקופה של החופש הגדול, חופשת הקיץ, יולי, עם ישראל יוצא ומטייל, אז בבקשה, תשמעו להנחיות של השוטרים, תיכנסו לפלטפורמות ברשתות החברתיות של משטרת ישראל, שם אנחנו נביא את המידע העדכני לציבור, גם דרך כלי התקשורת, גם כאן נגד, גם בכאן 11, גם בכאן רשת ב' וגם בכאן 11 בטלוויזיה, בכל ערוצי הטלוויזיה והמדיה אנחנו נביא בצורה מסודרת את ההנחיות, אבל אפשר כבר להגיד שביום רביעי הקרוב, בין השעה 3 עד השעה 5 אחר הצהריים, כביש מספר 1 יהיה סגור. למחרת הרבה מאוד סגירות של צירים בעיר ירושלים, ולאחר מכן גם ביום שישי עד המראתו בחזרה של נשיא ארצות הברית. תשמעו להנחיות וגם לשוטרים בשטח. כמו שאמרת נכון, 16,000 שוטרים ושוטרות במשטרת ישראל יתלו חלק במבצע הגדול הזה. ביקור של נשיא ארצות הברית במדינת ישראל זה אירוע גדול, זה אירוע חג מבחינת המדינה שלנו כולם, וגם אנחנו השוטרים נהיה בשטח למען הציבור ולמען ביטחונו של נשיא ארצות הברית ויתר המכובדים שיהיו בביקור הזה. שיהיה לנו בהצלחה. ניצב משנה אלי לוי, דובר המשטרה, תודה רבה לך שהצטרפת אלינו. תודה, סולימון. סגירת מעגל אחרי 30 שנה, רוצח של ורדית בקרקנוט שנעצר ב-2009, חתם היום על הסדר טיעון עם הפרקליטות. ורד פלמן כתבתנו, את בבית המשפט המחוזי בירושלים, שם בעצם נסגר המעגל הזה. כן, אחרי כמעט 30 שנה הוא הורשע רוצח של ורדית בקרקנוט ונשלח למאסר עולם. אנחנו מדברים על ולרי סקוביץ', היום בן 67, שבסוף שנת 1993 רצח באלימות את ורדית, שהייתה סטודנטית רק בת 27, וביקשה להגיע מהמקום שבו היא למדה בתל אביב לביתה בקריית ענבים, ואז היא עלתה על טרמפ לרכבו של סקוביץ', והוא כאמור לקח אותה סמוך למושב אשתאו ליער ושם רצח אותה. סקוביץ' הודה לאחר ניהול פרשת התביעה, הודה ברצח כאמור, אבל הושמט מכתב האישום סעיף מעשה אסדום, כך בהסכמה בין הפרקליטות לבין עורך דינו מיכאל אירוני, והוסכם גם להטיל עליו מאסר עולם. שאלת הפיצוי הייתה כאן במחלוקת, שכן סקוביץ' הודה רחוב, ועורך דינו אמר שאין משמעות לכך שיוטל עליו פיצוי גבוה
גבוה. מנגד, הפרקליטות ביקשה לתת את הפיצוי המקסימלי למשפחה. בית המשפט בראשות ההרכב של השופט רפי כרמל קבע כי סבלה של המשפחה לא ניתן אמנם לחימות, אבל כאמור קבע את הפיצוי המקסימלי בחוק 258,000 שקלים. אמא של ורדית, ראיה, שעדיין בחיים הגיעה לכאן לבית המשפט, דיברה על הכאב, על הסבל המתמשך של המשפחה, על המחיר שהדבר הזה והשאלה הזאת של חוסר הוודאות במשך השנים שליפתה את המשפחה גבה ממנה. וכאמור, כאן ניתן ונסגר המעגל היום בבית המשפט המחוזי. הרוצח של ורדית בקרקנות, אחרי כמעט 30 שנה, הודה ונשלח למאסר עולם. כן. אחרי 70 יום של ביטולים ודחיות בטיסות של אל על, המשבר הזה מגיע לסיומו עם חתימת הסכם בין הנהלת החברה לטייסים. כתבנו שרון עידן, אתה חשפת את ההסכם בין הצדדים. זהו, שרון, אפשר להגיד שמעכשיו אפשר לטוס דרך אל על בלי תקלות? תראה, סולי, זה, אתה יודע, צריך להגיד אם ברבון מוגבל הכל, תקלות עוד יכולות להיות, אבל בוא נגיד ככה, הטייסים שבעצם במשך 70 יום, כן, זה יותר מחודשיים, לא הגיעו לטיסות, לחלק מהטיסות, כי הם הרגישו לא טוב, וכי הם היו עייפים, וכל מיני סיפורים כאלה ואחרים. כן, שביתה איטלקית, העסק הזה היום נגמר, ולשמחתנו, ובעיקר לשמחת הנוסעים הרבים, שכן אמורים עדיין לטוס ביולי-אוגוסט הזה, וזה באמת, הייתי אומר, התקופה באמת חמה של השנה, לא צפויים שם, נאמר, שיבושים משמעותיים. מבחינה של הטייסים. מה בעצם הם הסכימו עליו? שלושה דברים. קודם כל, תראה, הסכמי שכר שבעצם מחזירים את הטייסים ללפני הקורונה, אז היה להם קיצוץ של 30-40% בשכר. הדבר הזה יהיה בכמה פעימות, לא נעלה את הצופים, אבל יגיעו לשכר די גבוה. הייתה אמורה להיות מבחינת הטייסים גם סוג של יחידת מיקוח. כלומר, הם רצו להיות ועד ספציפי, שהוא ועד של הטייסים בלבד, לא עם שאר העובדים, עם המכונאים, עם התחזוקה וכולי. הדבר הזה לא הסכימו עליו בהסתדרות. ולכן בסופו של דבר כאן הם נאלצו להתפשר, כמו שזה נראה עכשיו, שקט תעשייתי עד סוף 2025, כלומר 3.5 שנים שאפשר יהיה לטוס בשאיפה ולא להישאר הכי בבית בעולם. ממש בזמן קריטי. שרון עידן, תודה רבה לך על הדיווח הזה. תודה לך. והנה על רגל אחת חלק מכותרות היום. יושב ראש מועצת יש"ע, דוד אלחייני, הודיע היום על התפטרותו מהתפקיד. אלחייני נוקט את הצעד הזה ביום שבו דווח על מגעים לאיחוד בין מקורבו גדעון סער לבין בני גנץ. אלחייני מסר שההתפטרות הגיעה על רקע דרישות ולחצים שהפעילו עליו ראשי המועצות ביהודה ושומרון לעזוב את התפקיד. אלחייני יתמודד בבחירות הקרובות לראשות מועצת בקעת הירדן. ראש הממשלה לשעבר אהוד אולמרט, שמנהל תביעה נגד משפחת נתניהו, ביקש לזמן את שרה נתניהו לעדות נוספת בעקבות עדותה של הדס קליין בתיק 1000. כזכור, בעדות שנתנה נתניהו בתיק שמתנהל מול אולמרט, טענה שאינה שותה אלכוהול. ואילו קליין בעדותה טענה על רכישת אלכוהול לכאורה לשרה נתניהו. בית המשפט טרם הכריע בסוגיה. ועכשיו תראו את זה, היום נחתה בישראל התיירת המיליון. שר התיירות רזבוזוב קיבל היום את פניה של בלינדה דיסויו למרסלו, תיירת בת 53 מאיחוד האמירויות, שהגיעה לישראל, מישראל הגיעו מאז שהוסרו מגבלות הקורונה לפני כ4.5 חודשים, נפתחו השמיים. רזבוזוב אמר כי חשבנו שנשיא ארצות הברית ביידן יהיה התייר המיליון, אבל שוב עקפנו את התחזיות. למה לא? ועכשיו לפסיקה התקדימית שתאפשר לזוגות שנישאו בזום להירשם כנישואים. איתי שיקמן כתבנו, אתה פרסמת לראשונה על הפסיקה הזאת של בית המשפט המחוזי מרכז. מה המשמעות שלה? תראה, המשמעות היא לפחות כמובן הזוג שאתר לבית המשפט יירשם באופן מיידי כנשוי. נזכיר, אנחנו לפני כשנה וחצי סולימן פרסמנו על דבר הניסויים בזום, סי תקופת הקורונה. ישראלים מצאו פתח, הם לא צריכים לטוס לחול, הם ניסעים באמצעות זום דרך מדינת יוטה שבארצות הברית. כל המסמכים כשרים, יוטה מספקת את המסמכים, ולפי ההלכה של בית המשפט העליון שנקבעה לפני עשרות שנים, מדינת ישראל מחויבת
חייבת לרשום כנשואים זוגות שנישאו וקיבלו תעודה רשמית ציבורית מישות זרה שמדינת ישראל מכירה בה. אין חולק שיוטה היא ישות שמדינת ישראל מכירה בה, אלא שאז שעות אחרי הפרסום שלנו אז לפני שנה וחצי הזדעק שר הפנים דאז דרי והנחה לעצור את ההליך הזה, אמר שהוא לא יאפשר זאת, לא יאפשר נישואים אזרחיים בישראל. ועכשיו שנה וחצי מאוחר יותר מגיעה פסיקה תקדימית של בית המשפט בעניין הזה, בית המשפט המחוזי מרכז, השופטת אפרת פינק, שבאה ואומרת לא בסמכות רשם האוכלוסין שלא לרשום את הדבר הזה. למן הרגע שהציגו לו את התעודה הציבורית התקפה והיה ברור לכולם שמדובר בתעודה הציבורית תקפה, ולאחר בירור קצר של מה זה היוועדות חזותית, אז באמת יש לרשום את הדבר הזה, ואכן זה מה שבית המשפט מכריע. עכשיו המדינה תצטרך להחליט האם היא מערערת לעליון על הפסיקה הזו. תודה רבה איתי שיקמן. אנחנו יוצאים עכשיו להפסקה קצרצרה, חצי דקה, מיד חוזרים. התחזית בחסות. קפיצה לתוך גוף האדם. המוזיאון הישראלי לרפואה ומדע, טכנודה חדרה. סטאר 7, טכנולוגיה מתקדמת לשינה נהדרת. שומעים סטאר. תחזית בחסות. קפיצה לתוך גוף האדם. המוזיאון הישראלי לרפואה ומדע, טכנודה חדרה. סטאר 7, טכנולוגיה מתקדמת לשינה נהדרת. שומעים סטאר. מה אתה עושה פה? מה אני עושה פה? שמע מרחק איזי. או שלא יהיה טוב. באת להם עליי או באת כי אתה רוצה לדבר? מה אתה רוצה? אני רוצה את הבן אדם שערב איתה. ננאייק, מיד אחרי חדשות הערב, תעשו אחת ועוד אחת, כאן 11. דמיינו עירייה שקופה ופתוחה, שלא מסתירה כלי. אז אדוני, ראש העיר. ולמה, אם אתם כל כך שקופים, מה יש לכם להסתיר? נמצא את עצמך באדמה. אחד אחד, באדמה אני נמצא את עצמי. אולי תן לי לשנות. לא צריך איתם שיעשה ביקורת. לא, לא. תן לי יום אחד רק לנסות. מכה אחת כזאת ככה, נכנסתם וכל הזה. לא טוב? אין בעיה. ארץ עיר, השבוע בחדשות הערב, בכאן 11. התוכנית בחסות. מגיע לכם בנק שדואג ללקוחות שלו גם כשזה מגיע למשכנתא. דיסקונט, רוצים אותך יותר. בראשית, חוויית מגורים לבני 65 ומעלה, בהרי ירושלים. סטנדרט גבוה, בלב נוף עוצר נשימה. יש פה פסיבים של בזק. הווי-פיי לא רק בסלון. בזק, הכי טוב בבית. סובלים מבריחת שתן? תחבושות ותחתוני ספיגה בריז, ליותר שעות של שקט. כשהצוות פרימיום, הדירות פרימיום. פרימיום TLV, שיווק פרויקטים ודירות יוקרה בתל אביב. אניס מטבחים, בקרוב אצלכם. מגוון דירות יוקרה מעוצבות ומרווחות בסטנדרטים גבוהים בפלאס דיור מוגן להבים. ובכן רבותיי, אומרים מזרן, אמרו מזרן גום אוויר כפר סבא. לרשות שדות התעופה דרושים אנשים שיש להם את זה. יש לכם את זה, רשות שדות התעופה מחפשת אתכם. הצטרפו לנבחרת שלנו ותיהנו מתנאים מעולים, סביבת עבודה צעירה ואפשרות לשילוב לימודים בחזית הטכנולוגית והביטחונית של מדינת ישראל. רשות שדות התעופה. ועכשיו לסדרת כתבות התחקיר ארץ עיר, אורן רוני ממשיך במסעו בג'ונגל המוניציפלי הישראלי. הפעם מעלות תרשיחה. לכאורה, העירייה זכתה בפרס שקיפות ארצי. בפועל, מה הסיבה להנגיש לתושבים פרוטוקול שכל כולו מושחר? אז מה הסוד הגדול של מעלות תרשיחה? הנה הצצה לפרק הראשון שישודר בחדשות הערב. מוטי, מה נשמע? מה העניינים? אני בסדר. תשמע, אני חייב לברר משהו. כן. תראו דבר מעניין. ראש עיריית מעלות תרשיחה, ארקדי פומרנס, פרסם כמה הבטחות. הנה אחת,
ששווה להתעכב עליה. דמיינו עירייה שקופה ופתוחה, שלא מסתירה כלום. כן, אחרי 42 שנות שלטון של שלמה בוחבוט, פומרנץ נבחר והבטיח שקיפות. אז נכנסנו לבדוק את הפרוטוקולים של ועדת ההתקשרויות, זו שאחראית לכסף, ותראו מה מצאנו. מצאתי את הפרוטוקול הזה באתר של העירייה. כן. ו... הוא מושחר. אני לא מצליח להבין מה כתוב פה. ככה זה מופיע. תראה, יש הרבה דברים והליכים שהם... נקרא להם לא ברורים, לא נשמע לי הגיוני. ראית פעם דבר כזה? לא. מכיוון שאנחנו אוהבים חידות, ואולי גם אתם, הצטרפו אלינו למסע קצר כדי להבין מה העירייה מסתירה. מר פומרנץ, מדוע אין מספיק שקיפות בעירייה? נשמע לתיבה של ראש העיר. שלום. אז מה יש להסתיר הערב במהדורה? ועכשיו לאירוע הנדיר והעצוב הזה, גירית דבש, חיה מאוד נדירה בארץ, נצפתה בכביש הערבה בפעם הראשונה מאז שנות ה-80. היא נמצאה בלא רוח חיים, לאחר שככל הנראה נדרסה כשניסתה לחצות את הכביש. גירית מגיעה מפה, חזרה מהמתקן מקורות, זו הנקודה האחרונה, עקבה האחרונה, והיא נדרסת ממש פה. כן, ומצטרף אלינו עכשיו אורן פריטל, פקח רשות הטבע והגנים בערבה, שלום לך. אהלן, שלום. תגיד לי קודם כל, כמה נדירה החיה הזאת? נדירה ביותר, זה הטורף הכי נדיר בארץ. לא ידוע על מספר הפרטים המדויק, בטח בערבה, לא ראו אותה עשרות שנים. ולמה עד עכשיו לא מצליחים לתעד אותה כבר כמה זמן, אתה יודע, עשרות שנים, לא? כן, כנראה בגלל היכולות שלה, היכולת שלה לנוע בשטח בצורה חשאית, ניצול שלה, של התוואי שטח, מתרחקת מאדם, וכנראה גם יש לה שטחי מחיה מאוד מאוד נרחבים, אז הנה מרחקים גדולים. ספר לנו עליה, על גירית הדבש, מי שלא יודע מה הדברים שהם הכי מאפיינים אותה, אורן. משפחת הסמורים, מה שמאפיין אותה היא חיה באמת מאוד נודעת בזכות הקשיחות שלה והאגרסיביות שלה. יש לה יכולות מאוד גבוהות, הולכת מרחקים מאוד גדולים, מהירה, חשאית, סוג של פלא, חיה מדהימה. אתה יודע, אנחנו מדברים בעקבות האירוע הטרגי, היא נדרסה בערבה. מה קרה שם בדיוק? תראה, אנחנו התקבל דיווח ביום שישי בבוקר, דיווחה מעיין קיטרון ממושב עידן, דיווחה על איזשהו חיה דרוסה, היא זיהתה שזה כנראה גרית דבש. זה ככה עלה בצינורות אליי. אני ניגשתי לשם, היה שם באותו זמן מתנדב מצופר, שהזיז את הגופה מהכביש לשוליים, הגן עליה, ראובן, צימבל. ושם בעצם הזיהוי ודאי של הגירית. נדרסה מרכב חולף, אף על הצד. החלק ה... כשאתה מגלה שמדובר בגירית דבש, חיה מאוד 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 נדירה, מה אתה מרגיש כשאתה רואה אותה ככה מתה? קודם כל זה באמת סוג של... משהו שכל אוהב טבע, כל חובב חיות, חולם לראות בעיניים, להחזיק, לגעת. כל זה כמובן עם הרבה עצב על מה שקרה, אבל בעיקר התרגשות של כל מי שהיה שם. התרגשות ועצב, ובעיקר סקרנות לדעת מה קרה, למה היא פתאום החליטה
להגיע, לרדת אלינו, ומה היה בעצם גורם המשיכה. באותו ערב, אז החלטתי שאני רוצה לחזור לשם, ונסות ככה לחקור את הזירה, להבין מאיפה היא הגיעה, לנסות להבין מה היה גורם המשיכה. לקחתי איתי את בחור בשם בן פריטל, הוא גשש, גם איש שטח רציני, עזר לנו למצוא את העקבות. יחד מצאנו את הנתיב גישה שלה מכיוון מערב, מכיוון השמורת טבע לכביש. ואז התחלנו ללכת על העקבות שלה, משהו כמו 4 שעות, הצלחנו לשחזר את הציר הליכה שלה. וראינו שהיא פשוט הלכה בצורה כמעט ישירה לאיזשהו מתקן מים שהוא דולף. ונוצרה שם שלולית מאוד גדולה. סביב השלולית יש עקבות של המון חיות, כלומר המון חיות מגיעות לשתות. וגם הגרית הגיעה לשתות. היא מיד אחר כך חזרה לכביש, והעקבה האחרונה, ממש רגע לפני הכביש, בזירה של הדריסה. כלומר, היא הגיעה לשתות, חזרה חזרה לשמורה ונדרסה. בעצם כל הדבר הזה, כל השעות האלה היו מרתקות לשחזר את התהליכה שלה, וזה היה חלק מאוד משמעותי מכל כל האירוע הזה מבחינתי, והלימוד שהיה בזה. כן, מאוד טרגי. אורן פריטל, רשות הטבע והגנים, תודה רבה לך שהצטרפת אלינו, ושנדע כמה שפחות אירועים כאלה. תודה, תודה. ואנחנו סיימנו, תודה שהייתם איתנו. בשש יהיה כאן קלמן ליבסקינד עם עצם העניין. המשך ערב נעים.